שימוש באינטרנט למתן ייעוץ רפואי בגוונים שונים על ידי רופאים לגולשים נעשה יותר ויותר נפוץ בשנים האחרונות, ועל איך רופאים יכולים להשתמש בכלי הזה בצורה הטובה ביותר אנחנו הולכים לדבר עם דוקטור בת עמי סדן, יושב ראש האיגוד הישראלי למערכות מידע רפואיות, אילמי, ובוקר טוב ותודה שאתם מתארחת אותנו באסקימו. יש הרבה מאוד פורומים גם בארץ, גם בחו"ל, יש גם וריאציות שונות של מתן ייעוץ, לא רק בפורומים. אם היית צריכה לתת כמה אזהרות לצורך העניין לרופאים שמנהלים את הפורומים האלה, ממה את חושבת שהכי כדאי להם להיזהר, לאיזה מדרונות היית הכי ממליצה להם, מאילו מדרונות הכי היית ממליצה להם להימנע? קודם כל, בואו נעשה קצת הבחנה בין העובדה שאני הולכת לרופא, הרופא המשפחה שלי, לבין השאלה שאני שואלת רופא באינטרנט. אז כאשר אני הולכת לרופא המשפחה, הוא מכיר אותי, יש לו את כל המידע הרפואי עליי, ואז מתן העצה שלו מבוססת גם על ראיית המטופל, גם על הסיבה שבגינה אני באתי באותו מקרה, וגם על כל התוצאות שיש לו של העבר. כאשר אנחנו מדברים על אינטראקציה אינטרנטית, מדובר בעצם באינטראקציה אנונימית. אני לא מכירה את הרופא. אני פונה אליו כי הוא מצהיר שהוא מומחה בתחום מסוים, ואני מניחה שהשאלה שאני שואלת היא באותו תחום שזו המומחיות שלו, אבל הוא לא מכיר אותי, וכל מה שהוא יודע עליי זה מה שאני אומרת לו. זאת אומרת, אם אני מסתירה נתונים, או לא מציגה אותם נכון, או לא מבינה בעצם מה אני מציגה, זה כל מה שהוא יודע. אז עכשיו השאלה, איך המטפל אמור לענות למטופל כדי לא לחרוג מאחריות רפואית? כאשר אני הולכת לרופא שלי, יש לו גם אחריות לגבי הטיפול שהוא נתן לי, זאת אומרת אני יכולה לחזור אליו. בדיוק, אני רק רוצה ברשותך לדבר קצת ממש בצומת הזה שאת מדברת עליו, הרי יש בעצם, אני מניח, שתי אופציות פעולה עיקריות, האחת לשאול יותר, כפי שהיה קורה בקליניקה, ולדמות מעין אינטראקציה בין אישית, והשנייה, לענות תשובה שהיא מסויגת או מותאמת בעצם לפורום, למדיום. אז אני אשמח אם תתייחסי בעצם לשתי האופציות האלה, לנפשת עונה. ישנם אתרים שדורשים בעצם את הנתונים הרפואיים של הרופא במסמכים רשמיים לפני שהם עונים, לא בארץ, אבל בארצות הברית מצאתי אתרים כאלה, ואז התשובה שלהם יכולה להיות יותר אישית ומדויקת לבעיה הספציפית של החולה, כי כבר יש לו את המידע, גם אם הוא לא רואה אותו באופן אישי. במקרים האלה שהם יותר פופולריים, שבהם החולה בא שואל שאלה ונותן נתונים, אז מה בעצם הבעיה של הרופא? הוא צריך לכאורה לתת הבחנה, אז ההמלצה שלנו שהוא לא ייתן הבחנה, כי לא ברור לו שיש לו את כל הנתונים. הוא צריך למעשה אולי לענות על שאלה אם התרופה מתאימה או לא, אז התרופה הוא יכול כן לענות על נתונים שהם אובייקטיביים, כגון סייד אפקט מקורם של תרופה, אבל לא להתייחס לתרופה בהקשר להבחנה שהוא לא יודע אם זו באמת ההבחנה. הוא יכול להתייחס לטיפול שהחולה מקבל. כלומר, כשרופא ניצב, אני מניח שהצעירים יותר בתחום, או אלה שמנוסים כבר נמנעים מזה מלכתחילה, כי זה פשוט מייצר עוד עבודה, אבל זה לא לשאול עוד שאלות שיכווינו אותו להבחנה מדויקת יותר, אלא לענות בעצם לנתונים שמוצגים בפניו. אבל זה בנתונים, ובעצם לומר כמה דברים. א', לפנות אותו חזרה לרופא המטפל, וב', לגבי החששות שלו, אז אם ישנם דברים, שוב, אובייקטיביים שהוא יכול לומר כדי להקל עליו, אז יש מקום לומר אותם. ואם לא, יש מקום להפנות גם לאתרים, אתרי מידע שהם אמינים בעיניו, שהוא יודע שהם בתחום הספציפי, ועל ידי כך להקל עליו. כמו כן, עד אשר הוא יכול גם להכין אותו לביקור אצל הרופא, ולומר לו, תשמע, כשאתה הולך לרופא, כדאי שתשאל אותו את השאלות א' ב' ג' ד',
או כדאי שתברר עם עצמך, האם באמת אתה סובל מהתופעה גם בלילה וגם ביום או רק בלילה, זאת אומרת, לחדד לו יותר באמצעות השאלות שהוא נותן לו לשאול את עצמו, כך שכשהוא יבוא לרופא הוא יהיה הרבה יותר ברור, ושוב, הדו שיח עם הרופא יהיה על בסיס יותר שוויוני וברור. אבל להיזהר מלומר לו, תשמע, אז תעזוב את הרופא שלך ותלך לרופא אחר, או שוב, להמליץ לו על תרופה מסוימת או על טיפול מסוים, כי זה לא עומד בכללי האתיקה ומחייב אותו אולי למצבים שהוא לא התכוון אליהם, כי הוא שוב מבסס את כל התשובות שלו על פי המידע שיש בידו, שלא בהכרח זה כל המידע המלא. יש לי דבר, עשיתי כמה... כן, בואי, אוקיי. אני רציתי לשאול רק על במידה ועל הבחנות, על המלצות רכות יותר. למשל, מטופל שמתאר בעיות אורתופדיות, או כאבים בשרירים, או דברים שאפשר להקל עליהם בצורה מיידית, למשל על ידי שכיבה, או על איזושהי פעולה פיזית מסוימת, או באמת נטילה, לשים מים קרים על הראש, כל מיני דברים שהם זמינים בבית ולא דורשים התערבות של רוקח או רופא. זה דברים שאת כן היית מותירה לרופא, גם בנסיבות שהאינפורמציה מוגבלת לייעץ למטופל? זה מצוין. מה שאמרת כעת זה ממש מצוין, וזה בהחלט אחת ההמלצות. לעזור למטופל, לעזר בכל מיני כלים, אולי לחמם את המקום, אולי לקרר אותו, אולי לשכב בדרך מסוימת, אבל בכל זה כדי להקל עליו עד אשר הוא יגיע לרופא המטפל וידון בטיפול הרלוונטי. אבל אין ספק שאלה דברים שוב שהם יותר כלליים, הם פחות מחייבים את הרופא, הם לא הבחנות והם לא טיפולים, ויש להם בהחלט מקום. וגם, אני אומרת שוב, אם יש שאלות ספציפיות למטופל, רצו שיענה על השאלות האלה. אבל לא להפוך את זה שוב ממש לייעוץ וטיפול רפואי, כי זה כבר מעבר לתחום באינטראקציה הזו. גם מאוד חשוב, דרך אגב, סליחה עוד. רציתי רק עוד דבר אחד מאוד חשוב, צריך גם תמיכה רגשית. צריך גם תמיכה רגשית במטופל, זאת אומרת, כאשר המטופל פונה באינטרנט, כנראה שהוא באמת במצוקה, ואולי אין לו זמן לקבוע תור. יש לי בעיה. נגמר לי החשמל. אוקיי, זה טוב, אז אפשר לסיים. תודה רבה. תודה. אני הולך להביא...